שלמה המלך אומר לך, אשרי אדם מפחד תמיד. כמה שתפחד יותר מן הדין, תצליח יותר בחיים. זה נקרא יראת שמיים. הדבר הכי... מה אמר אברהם אבינו שבא עם שרה לפני אבי מלך? כי אמר היא אחותי. למה? כשאבי מלך אמר לו, כמעט הבאת עלינו אסון. איך אתה אמרת לנו שזה אחותך? כמעט לקחנו אישה לסורה. מה ענה לו אברהם? אמרתי בליבי, כי אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אמרתי, אתם אין לכם יראת שמיים, בשנייה תהרגו אותי בשביל לקחת את אשתי היפהפייה. כי הרי אישה נשואה, אפילו המפלצת הכי גדולה בעולם לא עז לגעת בה. זה כל העניין, שאברהם אמר, לגעת באישה נשואה, אלה אפילו השפלים האלה לא יעשו כזה דבר. אבל לרצוח? 1, 2, 3, בשניות. ירצחו אותי כדי לקחת את אשתי. הבנתם? ומה אמר דוד המלך? תהילים מלא, תסתכלו, תקראו בתהילים. חצי מהמזמורים, הוא מדבר על הפחד שלו מהשם. אחד האנשים שהיו הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, שהוא יכל לנצל את מעמדו, כמה הוא קדוש וטהור, רעד מהקדוש ברוך הוא, סמר מפחדך בשרי. מה זה סמר? שערותיו סמרו מפחד מן הדין. רק הפלגמטים, הבורים והמי הארצות, אין להם פחד מכלום. ככל שאדם יותר פחדן, אבל הוא מפחד מהדברים הנכונים, לא משטויות. שאדם פוחד שיפסיד 100 דולר, no big deal. מיליונים, יש לו פוחד. לא מדבר על כאלה פחדנים, שזה הפחדים שלהם נובעים מתאוות. אני מדבר עכשיו, אדם שיש לו עירה מן הדין, אדם שאומר, חביבי, אני מחלל שבת, הרב הזה קרא לי פסוקים עכשיו מהתורה, זה מדבר עליי. אני חייב להתעורר, איך אני אמשיך בתרדמת שלי? מה מעניין אותי הטיפש הזה שעכשיו פרסם בדף פייסבוק שלו? אין לכם מה לדאוג, כולכם תגאלו. יש לו מקור לשטויות שלו? ודאי שלא. אין כזה דבר, התורה מלאה באזהרות. מי שלא יהיה צדיק לא יגאל. ככה במצרים, ככה הזוהר כותב שיהיה לפני ביאת משיח. 15 ימי חושך בעולם יהיה. חושך, כמו במכת חושך. שהקדוש ברוך הוא נפרע מכל הרשעים בעם ישראל, 12 מיליון אנשים נמחקו במכת חושך. מה אתם חושבים, זה צחוק? אם 20% זה 3 מיליון שיצאו ממצרים, ו-80% נכחדו במכת חושך, זה כפול מהשואה. כפול מהשואה ביציאת מצרים. אז מה אתה בונה דמיונות ומבלבל את העם ומכניס בהם רפיון? אין לו קץ לעונש של אותו טיפש. אין קץ לעונש שלו, על רק מה שאמר כבר. לא יודע אם הוא יוכל לעשות לזה תשובה בכלל. כי מספיק שהיו 15 יהודים שהתחזקו מהסרט הזה. וכבר עמדו כבר להגיד, יאללה, אני מתחיל לשמור שבת, אני מפסיק עם הגנבות, אני מפסיק עם הגויות. נכנס בהם יראת שמיים, אומרים, אנחנו בימות משיח. כבר רואים את הסימנים בעולם. והטיפש הזה החליש אותו. מיד חזר לסורו. מה אכפת לך, מה אתה כל כך בער לך לצוק לו? אין לכם מה לדאוג, כולכם תגאלו, הרי אתה יודע שאתה משקר. כסף, כבוד, יאהבו אותי. אני אומר להם מה שנוח להם לשמוע. לא אוהבים אחד שנותן על הראש, חוץ מאנשי אמת. ואני כבר אמרתי את זה עשרות פעמים בעבר, ואני שב ואומר את זה, ובזה נסיים. אני מעדיף שיהיו לי 100 בעלי תשובה, אנשי אמת, שמעריכים את האמת, מאשר 100 מיליון מזויפים. אם הדף ירד מ-75,000 איש, כל הדפי פייסבוק, ל-100, 200, 500 אנשים. אבל אנשי אמת, אין יותר שמח ממני. לא צריך את כל הבררה הזאת המצויה שצפה על פני המים. לא, לא מעוניין. אמרתי את זה בשיעור באנגלית. אני בכלל לא מעוניין בהם. אני לא מחפש כמויות. אני מחפש אנשים שרוצים לעשות את רצון השם, שבאים, רוצים לשמוע מה באמת כתוב, בלי דמיונות, בלי לצפות את זה בסוכר, בלי לבנות על כל מיני ספקות קלושים, ולבנות את כל החיים שלך על קרעי תרנגולים. לא מחפש כאלה אנשים. אני מחפש בן אדם, אני מעדיף לשבת בחברת אדם, שאינו שומר תורה ומצוות, ויגיד לי בפנים, כל מה ששמעתי ממך אמת, לא מעוניין לשמור. קשה לי, לא בא לי, לא אוהב את זה, יגיד לי כאלה דברים, יבוא יגיד, אני ראיתי הכל אמת, אני יודע, הוכחת שהתורה מהקדוש ברוך הוא, כל הרבנים שמדברים בסמינרים כבר הוכיחו את זה מאות פעמים עד היום,
ראיתי שהתורה אמת, אני לא מעוניין. מאשר אחד מזויף, אפילו ששומר חלק מהמצוות, וכל שני וחמישי יביע ביקורת והסתייג על דברים מסוימים שאמרנו מהתורה. מי אתה בכלל? מה, אתה יושב בבית דין של מעלה? קוראים לך פסוקים מהגמרא, מהתורה, מהנביא. שב בשקט, מה אתה מערער? מה אתה מערער? מה? יש לך השגות? תפנה למרצה בעצמו, תגיד לו, כבודו אמר כך וכך. אני סובר כך וכך. אתה תביא ראיות, הוא יביא ראיות. תלבנו את זה ביניכם. מה אתה מחליש את העם? איפה השכל שלך? מה האינטרס שלך? שהם יחזרו כולם לסורם? שבסוף ימותו רשעים בגללך ואתה תישא בתוצאות? איי, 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 מה אני אגיד לכם? כאב לב. מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. מי שהורס אותנו זה אנחנו מבפנים. האויב זה, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל מעצמנו עוד הוא לא הציל אותנו. ערב רב, כל השמאל, כל האוהבי מחבלים, כל היפי נפש, כל אנשי השקר, כל הצבועים, כל השונאי דת, כל הקומוניסטים, הכל יצא מתוכנו. מאיפה יצא כל הזוהמה הזאת? זה לא בא מארצות ערב, קומוניזם. שנאת דת לא בא מהערבים. הערבים רובם אוהבים דת, אוהבים את השם. אפילו הרוצחים הכי שפלים, הם מאמינים שהם עושים מצווה. הם לא עושים את זה בחושבין, אני עושה עבירה. מוכנים למות עבור המצווה המדומה הזאת, שטפו להם את המוח. אבל במציאות שלהם, הם רוצים לעשות את רצון האל. זה שהם לא חושבים והם לא מחברים אחד ועוד אחד, והראש שלהם חלוט ולא עובד, זה אני לא מבין. טוב, נו, זה המציאות. אבל מציאות תכלס, הוא רוצה כרגע לעשות את רצון השם. אז במה אתה עדיף עליו, הישראלי המצוי משנקין? במה אתה עדיף על המוחמד הזה? הרי כתוב בתורה, משמיים השקיף השם, זה תהילים 51 כמדומני. נון א' או נון ב'. כתוב, משמיים השקיף השם לראות, היש משכיל דורש אל השם. מי נחשב משכיל בעיני השם? רק מי שדורש וכל חייו מחפש את הקדוש ברוך הוא, מחפש אותו בטבע, מחפש אותו כשנופלים הטילים, מחפש אותו כשמתמוטט איזה מקדש של עבודה זרה בנפאל, שרואה אלפים של עובדי האלילים בעולם מתים, שיש רעידות אדמה בכל מיני מקומות, כל פעולה שקורית לטוב ולרע בעולם מחפש מה השם אמר פה, למה השם עשה, הרי הכל צריך את האישור שלו, הוא הסכים, הוא עשה ככה, עשה וי, הסכים שיקרה כזה אסון. למה? אולי זה, אולי... זה שאנחנו לא תמיד יודעים ברור, אנחנו לא נבין. אבל כל הזמן חפש את השם. חפש את השם, שהביאתי השם לנגדי תמיד. אפילו שאנחנו עושים טעויות ונכשלים, ולפעמים אפילו עבירות חמורות, אבל לפחות מחפש את השם, אז אתה נקרא משכיל. מה אתה חושב שאתה יותר טוב מאותו מוחמד? במה? שהחליפה שלך יותר מודרנית? שאתה מדבר בלי חטא ועין? שיש לך תואר באוניברסיטה העברית, שלימדו אותך שבאת מהקוף, במה אתה עדיף עליו? שטפו לך את המוח שאתה נאור? הרי עם הרמב״ם שאתה בעצמך מעריץ, הרמב״ם שאפילו שמו פסל שלו בוושינגטון כאחד מ-18 האנשים הכי חכמים בהיסטוריה, אם הרמב״ם היה קם מקברו בטבריה ויורד לאוניברסיטה העברית, היו זורקים עליו תפוזים. לא היו אוהבים את המבטא הערבי שלו. הוא הרי חי במצרים. היו אומרים, זה פרימיטיב, למרות שהוא אחד האנשים הכי חכמים בעולם שהיו. ענק. יש לו... הוא לא נאור. מה זאת אומרת? הוא לא נאור. אין לו תואר. תואר ראשון, תואר שם. זה הרמב״ם. לבית חולים שלכם קראתם על שמו. הגויים מעריצים אותו, כל העולם. והפילוסוף ענק, תראה איזה שפה יש לו בספרים. הרי איך אשתו של הרב אורי זוהר חזרה בתשובה? שנתיים היא סירבה לשמוע. כבר שנתיים חרדי הוא חוזר בתשובה, אשתו אנטי, שומר הצעיר, קומוניסטים, שמאלנים, כל הרוע שבעולם, משם הם באו, מהמקומות שאין הקדוש ברוך הוא בחיים שלהם בכלל. היא בכלל לא רצתה לשמוע. בסוף הוא אמר לרב, אני לא יכול להחזיק מעמד, אני חי עם אישה שנתיים, אין לי את היחסים, היא לא הולכת למקווה, לא כלום, לא יכול. אמר לו הרב, צ'אנס אחרון, תשאיר ספר של הרמב״ם בבית ותצא. שים הרמב״ם, ספר המדע. אמר לו, ומה יהיה? אומר, היא כבר מסקרנות הדפדף.
היא תראה מה זה הרמב״ם, כבר תתחיל להבין שיש משהו בדת. רב גאון זה היה, לא יודע איך השם שלו היה, אבל ככה הרב אורי זוהר בעצמו סיפר. ובאמת ככה היה, תחילה, היא בעצמה סיפרה, היא אחר כך לשנים אחרי שהיא כבר נהייתה חרדית אדוקה מאוד, היא הסתכלה, היא אמרה, הסתכלתי בספר של הרמב״ם בדף הראשון, וראיתי שנים כל התוארים מהאוניברסיטה שלי, לא הבנתי חצי מהמילים שהוא אומר. לא הצלחתי להבין את השפה שלו, שפה מאוד מאוד סופיסטיקן, מאוד עמוקה, מאוד מתוחכמת. התחלתי לעיין, אמרתי חייב שיש שם משהו, לא ייתכן. ואז התחיל הדבר, הוליך לדבר, ובסופו של דבר זכינו לצדקת שהצטרפה לעם ישראל. יהי רצון שכולם יזכו לשמוע את הדברים, לא על מנת לקנטר ולחפש ביקורת, לא. גם אני תמיד אומר, לא מוצא חן בעיניך, בסדר, אתה לא חייב לקבל, אני לא כופה עליך כלום. תגיד מה שאמרת, א', ב', ג', לא מקובל עליי, לא מוכן. מה שלך עם השם, זה לא אני. מה אתה מקנטר? מה אתה חייב להגיב? כל אחד חושב שהוא השריף של העולם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.